סיפור מעניין שם. בוא נשתה כוס ערק עם צביקה יחזקאלי, שלום לך. שלום, שלום. זה מה שאתה אוהב, ערק, צביקה? מאז שאני הייתי דוס על שבת בבוקר, אתם יודעים, קידוש בזה, אז התרגלתי. אבל... אפריטיב. בוא, זה מהשורשים האיסלאמיים, כמובן. כמובן. הלו, השורשים המרוקאים, למה איסלאמיים? כן. העיראקים, מה שאתה רק רוצה. אני לגמרי אוהב את זה, אני לגמרי מתחבר לזה. לגמרי. בית אבא, מה שנקרא. אנחנו איתך על ממשך ככה קצת לשיחה עם דיכטר. נתחיל בסיפור של הר הבית כמשל, אבל קודם כל ראינו שלט, ראינו דגלים, ראינו קריאת סיסמאות. היום הם הגדילו עשות ותלו שלט ענק של ברכה של חמאס בהר הבית על אחת מהקשתות שם. ברכה למתפללים במסגדים שם, כשיש שם גם צילום או איזשהו איור של מישהו שהוא נושא נשק. נכון. לא, אני חושב שיש פה התכתבות מאוד מאוד יוצאת דופן ברמת התודעה. אנחנו רק מדברים על השלטים, על הקריאות של הר הבית. והנה הבוקר, תשמעו, זה גאוני מצד חמאס. חמאס מברכת את המתפללים לקראת עיד אל-פיטר, אלו תפילות מאוד מאוד חגיגיות בכל העולם הערבי, היו תפילות במקומות ציבוריים, בקהיר, שלחו לי תמונות שממש כל הדרך לתא התעופה נסגרה ממתפללים. ביום חג חמאס באה ואומרת לכולם, וואלה, ברוכים הבאים, זה כביכול אנחנו בעלי הבית. זו בעצם האמירה, אנחנו בעלי בית פה. נכון, בדיוק, זו האמירה, חברים. את זה מה שנזכור, שתגידו לי, נו, אני שומע כל היום, אומרים לי, נו, באמת, מה אתה מחשיב את הכרזה הזו, אנחנו הריבונים בהר הבית וכו'. מי שמספר לעצמו שהוא הריבון בהר הבית, ולא יכול להוריד את השלט הזה, או למנוע את התליעה, נכון, לא רוצה. תראו, השאלה המעדדת של השבוע, זה מה קורה עם השוטרים ברחבה. ועדיין לא קיבלנו את זה תשובה. אנחנו מצד אחד נכנסו פעם אחת רק, נדמה לי ביום שישי, רק כשהיה זריקת אבנים, וזהו. בדיוק, בדיוק. איפה הסיכול המקדים? לא כשיש כבר משהו מתפרץ, וגם עדיין יש פה הימצאות, זו נוכחות נסוגה בתוך הרחבה, וזו שאלה גדולה, האם באמת הייתה הבטחה, האם באמת... באמת משטרת ישראל נמנעת שם כחלק מאולי הוראה שבואו נרגיע, כי באמת יש סיפור כזה שהרגענו, וזה כביכול משודר לחמאס, גם זה מה שהוא עובר אגב למתווך המצרי, שישראל כביכול מרגיעה, ראיתם גם אתמול את הדברים של נחמן שי, שבטח הוא התכוון לזה מעבר לחוסר ההבנה, לא יודע, שהוא הכוון כן. עצמו. צביקה, כשיש מנצח, יש גם מפסיד, אז בוא נגיד, בוא נשים רגע אחד את, את הלוזרים הטבעיים פה, הישראלים, אבל כשיש מנצח חמאס, יש מפסיד רשות פלסטינית, ויש מפסיד וואקף הירדני. לא, אני חושב שזה ניצחון שמה שנקרא הוא ניצחון של כולם, כי בעצם ככה צריך לראות את הקרב על אל-אקצה. יש שם המון המון גורמים. אמר ירדנים שמקבלים מזכורת, ואתה כביכול מדבר איתם. יש את הרשות הפלסטינית שפעם אפילו אתה רצית שהם יחליפו את הירדנים, אני מדבר על 94-6, הרשות נכנסה לשטחי הגדה. אבל בסופו של דבר, כולם היו רוצים את זה שאתה לא תהיה. זאת אומרת שהרשות לא יכולה לעשות, אבל מבחינתה גם חמאס, תנועת נפשה, עדיף להם שחמאס יהיו בהר, מבחינת הצד הזה שזה צד איסלאמי, אומנם סנוי, מגונה, אפילו מתחרה, שלא לומר כזה אחד שגם מאיים על השלטון של הרשות, עדיין זה חשוב יותר. שזה לא יהיה והעולם בעצם. הערבי שרואה את זה, צביקה, ואתה עוקב אחרי העולם הערבי. כן. איך הוא מתייחס למעצמה הזו שכרגע נתפסת בחולשתה, או שנתפסת בעוצמתה, המעצמה הזו ישראל? לא בעוצמתה. אני מכיר, פחות מהאוזן שלי, מהטלפון שלי, שיחות. לדוגמה עם האמירטים, בוא נראה את הכינויים שהיו. האמירטים רצו לבוא להשתלב במטס. בוא נאמר ככה, ההבנה שלהם לחשיבות של ישראל בסיפור האיראני, ובכלל בסיפור האזורי, כולנו יודעים את זה. אתם יודעים, חווינו את זה בשנה האחרונה. והנה, תראו את הדילמה הקלאסית. מצד אחד, בשיחות אוף דה רקורד, ובכלל, מה הם אומרים לנו? נו. יפו אותם משם, חבר'ה, תיכנסו בהם. עד כדי כך, מה, אתם לא יודעים לעבוד עם זה? והסעודים עוד יותר. בדיוק, והסעודים עוד יותר. אבל, הנה הפרדוקס, כשהם רואים שאתה לא מטפל, מה אתה רוצה, שהם לא יוציאו גינוי בעד הפלסטינים? נו, אנחנו מודאגים, והנה הפלסטינים השיגו את שהם. בעצם, הגינויים, תמיד אני רואה את הגינויים של מדינות ערב למה שישראל עושה, אני קורא את הגינוי הזה הפוך, אני קורא את זה גינוי ישראל. תתחילו לפעול כבר. בדיוק, בדיוק. מובארק תמיד היה אומר לנו, לעיתונאים, אחרי שהיינו נפגשים עם המנהיגים הישראלים, you the Israelis know to give only half those. אתם אנשי חצי המנה, הוא היה קורא לנו. מה הקטע של חצי מנה? חבר'ה, מנה, חיסון, נותנים, חיסון שלם, מנה שלמה, מה קורה לכם? וזה
זו החולשה הישראלית, אם תרצו, זה הסיפור על רגל אחד בכל הזירות. אנחנו רוצים ולא רוצים ומפחדים וכולי, ואז מגיע המצב שאומרים לנו, אתם יודעים מה? אז אולי עדיף שהמלך עבדאללה ירשום כזה מכתב לאמריקאים, אתם זוכרים, משהו אבסורדי, להעביר את השליטה לישראלים, או שמישהו אומר, בוא נביא את זה למדינות ערב אחרות, מבחינתם יש פה תהליך פיחות זוכר. רק לי מרגיש שהטורקים הם, מה שנקרא, בעבר היו קצת יותר קולניים, ובזמן הזה יש טיפה, מה שנקרא, הקול שלהם שוקד, היא שמה צליל השקט שם עובד? כן, תראו, קודם כל הטורקים, כמו כל דבר בשקט, הרי תמיד אני טוען, שהג'יהאד הכי יעיל הוא הג'יהאד השקט, זה שקורה בין המלחמות. לא שהתותחים רועשים, הסברתי לכם את זה אז בשיחה שלנו על האחים המוסלמים. אחד רעש קטע. מה שקרה עם הטורקים, מה שקורה עם הטורקים, הם גם נכנסו כגורם, כבעל בית, כחלק מהשאיפות של ארדואן, גם לתמוך בחמאס וכו', ואפילו התגלים בכל מיני חנויות, המון המון כסף ותרומות ועמותות. עכשיו, אתמול אגב יוצאת הודעה מאוד מעניינת, שערוץ האחים המוסלמים, או קמלין, זה ערוץ שעושה המון המון כאב ראש למצרים, עומד עכשיו להיסגר. מה קרה? זה גם צמצום הנוכחות של משרדי חמאס בטורקיה. מה קרה? ארדואן הרי ידוע שמובר על הברכיים מבחינה כלכלית, והוא חייב לחזור לחיק העולם הערבי. ביקור מאוד מאוד חשוב לו, ויוצא דופן בסעודיה השבוע, חברים. סעודיה החרימה את הטורקים. רעידת אדמה במונחים של המזרח. בוודאי. ועכשיו שארדואן בא להיות חבר של המצרים, הרי המצרים הם שנויי נפשו, ארדואן מאיסטנבול דוחף כל היום פרופוגנדה שמצרים צריכה לחזור לידי האחים המוסלמים. מה קורה? זה גם הגמישות באזור. תראו איזה יופי האזור שלנו. יש משפט בערבית שאומר, הם באו להלוויה שלו והשבריה מתחת לגלביה עוד נוטפת דם. תגיד את זה בערבית רגע, אבל באיזי, ככה, בטוב טעם, בחיית צביקה. מיד אני אגיד לך את זה, אבל אני רק אגיד לך שבהקשר הזה, אנחנו פה, זה הנקודה, אנחנו המערבים רואים ביקור כאקט נורמליזציה, ואנחנו רואים וואל זה יופי שם, זה טקטיקה קטנה. טקטיקה קטנה, אתה יודע, איזו לשנסו ולחנג'ר לליספה מעלתם. אתה מבין? מה זה אומר? זה אומר שהאזור שלנו מדבר שפה, ואנחנו לא מדברים את השפה הזו. אנחנו ממש לא מדברים את השפה הזו, כן. אבל בוא ניקח אותך למקום שלכאורה אנחנו חושבים, והזכרת אותו כרגע באיזה, מה שנקרא, קצה המזלג, שאנחנו חושבים שאנחנו מדברים את השפה הזו, אנגלית ואנגלית דיפלומטית בוושינגטון. עכשיו המלך הירדני מגיע לוושינגטון עם אנגלית מצוחצחת, ומספר להם על הדרישה שלו לריבונות על הר הבית. יכול להיות ששם יש לנו, יהיה לנו הישג יותר טוב, כי אנחנו מדברים את השפה? האמריקאים הם לא גורם, הם גורם, זה מין, זה מצחיק, שהאמריקאים הם בעצם גורם, שישראל באמת בשעת סכנה, בזמן אסטרטגיה, אז האמריקאים יפרסו לנו פה רשת ביטחון. כל עוד יש לנו בעיות עם השופט הגדול בוושינגטון לדברים קטנים, שזכויות אדם, שזכויות פלסטינים, אז בלינקן היה הדוגמה הכי טובה, תשמרו על אלימות המתנחלים. כן, זה מה שעניין אותו. אז רק רגע, אנחנו לא נקבל, אז לא נקבל רשת ביטחון בוושינגטון, זה מאוד מדהים. לא, ברור. הם ישמרו על סטטוס קוו, האמריקאים שומרים על סטטוס קוו, אבל כן... סטטוס קוו של 2000? איזה סטטוס קוו? מה זה סטטוס קוו? שלא משנים את מה, לא משנים את מה שהיה. אגב, שירדן יש לה... הרי הכרנו בזה שירדן היא הפוטרופוסית לפחות. הדתית, כן. הפוטרופוסית בוואקף, החזקת אנשי הוואקף וכו'. לא ישנו סטטוס קוו. בספר קוראן שהמלך הירדני ייתן לשים אותו שם בסוג של סמל ריבונות? מצוין, שוב, ושיפוץ הכיפה, ועוד הרבה הרבה דברים. ושטיחים חדשים. בדיוק, אבל נתנו את זה, בוא נאמר ככה, עצם, לפעמים במזרח התיכון, ורדוגו, שעצם העלאת הדרישה, היא כבר חלק מהדרישה. זאת אומרת, אם אתה בא ואומר משהו שהוא כמעט נשמע דמיוני, כבר יש לך איזשהו חלק בזה, כי עצם זה שיש לך את האפשרות להעלות את זה ולומר את זה. זה בדיוק כמו שקוראים הקריאות בהר הבית. פעם לא היו קריאות כאלה, הם ראו שאפשר. הם קוראים את זה. עכשיו אתה תראה, זה יהיה מסורת של חגים, זה יהיה מסורת של רמדאן, השלטים האלה מתחילים להיות עכשיו כבר איזה דרך להתקדם. אבל אולי עכשיו נגמר רמדאן והדברים ישכחו, למרות שלפני שנה דווקא זה לא, דווקא הגענו לשומר החומות, אבל יכול להיות שעכשיו דברים ישכחו אולי, או שדווקא בגלל גילויי החולשה האלה, אז זה יתקדם. זה כל העניין. אם עכשיו יש שקט חודשיים, לדוגמה היום, בחדשות, תגיד, יש הופעה ערב, תשמע, פחות תרגוע. עוד כמה ימים אתם תשכחו את הסוגיה, אתם כבר יגמרו החגים, ויחזרו לעבוד, ואנחנו איכשהו נחשוב שזה כבר נגמר, אבל בעצם זה לא נגמר, זה רק בנקודת ההתחלה לקראת הסבב הבא. ופה נקבעה פה נקודה שאנחנו כבר לא נלחם בה, כי כבר זה לא קיים. זה הפיחות הזוכן, שאתה בעצם לא מבין מול מה אתה עומד. זה לא באמת מלחמה שאנחנו מתוכנתים אליה כמדינה. זה בעצם
סוג של הפעלה, ארגון טרור מפעיל לך אזרחים בתוך מדינה או תושבים במזרח ירושלים, או אפילו אנשים שאפילו... אז בוא נצא רגע אחד ממזרח ירושלים ומירושלים ונעבור לערים המעורבות, הרי זה כבר לא מתחיל ונגמר בהר ולא מתחיל ונגמר בירושלים. ראית את התמונות מיפו היום? מיפו, מגר צ'רלס קולור, מלוד, מליד הבית של ההורים שלי. נכון, רגע, ומה עם כפר מסריק? רגע, שאלו אותי מה אתה חושב על זה, אני אומר חבר'ה, זה אפשור, יש את הגסות הזו להיכנס עם מעגלה וסוס לתוך קיבוץ, בסדר, וואלה, יש לך איזה... סתם בריונות כזאת שזה, כן, לכאורה. יש פה אווירה של, זה אפשרי, ואתה יודע מה, ואפילו בשביל הטיק טוק אפשר אפילו לעשות את זה. האפשור הקטן הזה, של החלפת דגלים, ואני חושב שהסמל של שומר החומות מבחינתי היה הורדת דגלי ישראל בלוד והעלת דגל אש"ף, אתם זוכרים את זה? כן, כן, בכיכר שמיים. זה בדיוק מה שראינו עכשיו בדבוריה, בכביש הזה עם המסעית, זה אותו דבר. שתרתה את דגלי אש"ף, כן. ודאי, ושוב, תגיד לי, נו יאללה, רק דגל. ערפאת אמר לי, תשמע, מבחינתי דגל אש"ף על אל אקסה בתקופות שהיינו הולכים אליו, מבחינתי זה סיום, זה סיום המאבק שלי. כאילו, לא שאני מאמין לו, אבל זה היה מבחינתו משהו מאוד מאוד תודעתי. תמיד הוא אמר שהדגל שלנו יונף על כנסיות ירושלים ומסגדי ירושלים, הסיפור יהיה גמור. אז אחרי הסכמי אברהם, אחרי 20 וכמה שנים, בעצם... נו, באמת, יאללה, תן להם את הרב התודעה הזה, בסדר? מוסי רז אמר את זה היום, אז דגל על הר הבית. מה זה? מוסי רז אמר את זה. למה גם מנדל אמר, אנחנו נאבקים בטרור, לא נאבקים בדגלים, הם לא מבינים את עוצמת הסמל. יכול, אגב, אתם יודעים מה, אני יכול גם להבין את התיאוריה הזו, כל עוד אני, יש פה עוד חוליה אחת חסרה בפאזל, מה הדגל אומר לצד השני, ובצד השני זה אומר ניצחון של האסלאם, אז תתעורר. אם זה באמת היה גם מה זה חתיכת דגל לצד השני, אז יגרה בסדר, נו, כמו שתנסו להניף דגל חמאס היום, ירוק, בלונדון, בריאד, בקהיר, או ברמאללה, תראו מה יעשו לכם, יעלימו אתכם בשנייה, כי חמאס הוא ארגון לא חוקי, ואצלנו אתה תניף דגל חמאס, יגידו, זה עוד יום ירוק ויום היום האורגני, חבר'ה, הדגל הירוק של חמאס הוא דגל של ניצחון. זה, הדגלים השחורים זה The Black Banner, זה דגלי המהפכה העבאסיתות שיצאה את האסלאם מזרחה. חברים שלי, זה המון המון משמעות. אנחנו אומרים, יאללה, ירוק. ואני לא בטוח שרבים אצלנו מבינים את המשמעות הזו. וגם צ'ארלס קלור שם. זה דגלי חיזב תחריר ודגלי דאעש אפילו. נכון, נכון, היה שם דגל סלאפי. דגלים מרגל החג, אז אתה אומר, מה, תשמעה, זה החג שלהם, לא. רגע, בצ'ארלס קלור אתה אומר שבתל אביב, בחוף הדולפינריום היו דגלי דאעש? סלאפים שהדאעש משתמש בהם, זאת אומרת, חושבים גם אחרים. צביקה יחזקאלי. המון המון תודה. תודה רבה. תודה, תודה על הקשר, תודה חבר. נעבור עכשיו לנושא אחר.